אני אילנה טרגרמן, בת 24, מרחובות. מסיימת שנה שלישית בתקשורת במסלול האקדמיה מיכל למינל, ובחרתי להתמחות ב-MySixSense, חברת טכנולוגיה מובילה בתחום הפרסום הדיגיטלי. בחרתי ללמוד תקשורת, כי כל מה שקשור באינטראקציה עם אנשים, עם עברת מסרים בצורה מעניינת ומשכנעת, זה פשוט אני. פרויקט הלידר זה בשבילי, זה למעשה הכרטיס כניסה הזה שחיכיתי לו כל התואר לפרקטיקה האמיתית. שוק הפרסום בשנים האחרונות עבר טלטלה רצינית. הוא הבין שהצרכנים הם למעשה עיוורים לכל הפרסומות והתוכן והבאנרים האגרסיביים. פה MySixSense נכנסת לתמונה ועושה את חוויית הצריכה להרבה יותר מהנה ואפקטיבית. יש הרגשה שכולם פה שותפים למוצר חדשני ופורץ דרך, ואין ספק שזו הרגשה מעולה להיות צעד אחד לפני כולם. ב-MySixSense בעצם יש לי כמה כובעים. אני שותפה גם בשיווק והמיתוג של החברה ברשתות החברתיות, והדבר שבעצם הכי התחברתי אליו זה היה ההתלוות לפגישות הסופר מעניינות, ולהיות זבוב ולהכיר בפגישות האלה זה הדבר הכי מעניין שיש. אין ספק שהחוויה הכי משמעותית שלי ב-MySixSense הייתה הרגע שבו הרעיון שלי התקבל. זה היה בישיבת קריאייטיב והעליתי את הרעיון והוא התקבל, זה היה סיפוק מטורף. ואני רק בתחילת הדרך, אז מצפה לי עוד הרבה.